בתוכנית נצנצים, תוכנית החדשות של המפורסמים, שאני מנחה אותה דניאל. דבר נורא קרה השבוע בלרקוד עם כוכבים. יונתן כהן עף מהתוכנית, למרות שאילן נחשון היא חברה שלו והיא לא עזרה לו. ולדעתי זה לא בסדר. מלני פרס היא הכל, היא יפה, היא דוגמנית, היא זמרת, היא שחקנית והיא מפורסמת. ברגע שאתה מחליט שאתה גדול, זהו, that's it. אני חושבת שאני צריך לשמור את האינפנטיליות, אני מנסה לשמור עליה ואני מנסה לשמור על ה... עכשיו חידה. מה קורה אם מחברים עופר שכטר ויהודה לוי? יוצא עופר לוי. אני ואת זו אהבה מהשמיים. ברוכים הבאים לפינה שאני הכי אוהב, שמפורסמים מתארחים אצלי בחדר. מפורסמים אצלי בחדר? מפורסמים אצלי בחדר. היום תהיה אצלי בתוכנית ריקי בליך, האחת והיחידה. יש עוד כמה. ריקי, יש לי כמה שאלות אלייך. כן. למה החלטת להיות מפורסמת? להיות מפורסמת לא החלטתי. החלטתי להיות שחקנית בכיתה ב', כי הייתי ילדה לא כל כך מקובלת. איך אני יכול להיות מפורסם? קודם כל, אני לא חושבת שאתה רוצה להיות מפורסם. ואני יכולה להגיד לך את זה בשקט בינינו, כי זה לא כזה כיף כמו שזה נראה, זה רק כאילו כיף. אבל אם אתה ממש רוצה, אז אתה צריך או ללכת לכוכב נולד, או לעשות משהו ממש מיוחד שאף אחד עוד לא עשה לפניך. צופים יקרים, זהו זה. הסתיימה התוכנית שלי להיום, התוכנית הראשונה שלי. אני מקווה לראות אתכם גם מחר. מחר הולך להיות פה מה זה מעניין. אני מציע לכם לבוא יום מפורסם אחר, יום מגניב. תבואו, ביי. יום יום עם אחרת, איזה מין בחור שובב.